פנה אליי אחד החניכים בשם רייש, אוקיי? ושאל אותי למה צריך בגדי בית לאימונים לקראת הגיבושים. אז בואו אני אגיד לכם דבר נורא פשוט, תסתכלו על התמונה הזאת מתוך גיבוש, אוקיי? לפני המון המון שנים, אני צילמתי את התמונה הזאת. מה שאתם רואים בתמונה, את הבחור הזה שאני אספר עליו בהזדמנות, לבוש מדהים עכשיו בפירוק נשק. עכשיו בואו נחזור, ובואו נשאל דבר כזה. נגיד שעכשיו היו עושים לכם, דיברתי של שור עם חניך, שעשה בחינת בגרות באנגלית בעל פה, ונגיד היו עושים את זה במצב 2. איך צריך להתכונן לבחינה באנגלית בעל פה, שהיא נעשית במצב 2? האם לשבת על כיסא בסוטול, או לתרגל בין השאר במצב 2? אם היו עושים לכם את המבחן בלא יודע איזה מקצוע, נגיד נשאר באנגלית, כשאתם תלויים על מתח, מה שנקרא מתלי שזיפים, אז האם אתם צריכים לתרגל את ההכנות למבחן כשאתם יושבים על כיסא או גם במתלי שזיפים? ברור לכם התשובה. חבר'ה, מילת המפתח היא ספציפיות, אני חוזר על זה כל הזמן, אבל לא ליפול בפח. ספציפיות בחלק האחרון של העבודה. לפני שבוע פגשתי שני חבר'ה, אולי הם צופים בי, בדיונה בסידניאלי, שאמרו לי עוד שנה יש לי יום סיירות, הם מתאמנים עם סכים, לבד, על דעת עצמם, אני אגע בזה בסרטון אחר. חבר'ה, תקשיבו טוב, תקשיבו טוב, טוב, טוב. עבודה ספציפית היא לא הכל כל הזמן, ממש לא. כי אם אתה עובד על סכים, סתם תן לכם דוגמה, ולא בנית סבולת לב ריאה, סבולת כוח, כוח שרי רגליים, ואת כל חלק הגוף העליון, היכולת שלך בלסחוב סכים לא תהיה טובה. קודם כל בונים בסיס. הבסיס צריך להיות אימוני סבולת, אימוני כוח, ולא שבוע, שבועיים, חודש, שנה, שנתיים. על זה בונים את היכולת הספציפית. מי שיבוא ויתאמן ספציפי מבלי שיש לו את הבסיס הטוב, יש פה בעיה. אבל שימו לב, שגם מי שיש לו בסיס טוב ולא מתאמן ספציפי, יש לו בעיה. כי כרגע, ואני חוזר עוד פעם למה שריש, מקווה שאתה צופה בי, ומי שמכם רוצה לשאול, רעיונות לסרטים פה למטה בוואטסאפ. ברגע שאתה מתאמן, כושר גופני כללי, אוקיי? אתה רץ ריצות ארוכות, בטח אם אתה רץ בפארק או בחדר כושר, אתה בכלל מחוץ לעניינים. אבל אם אתה רוצה להתאמן טוב, כמה שיותר דומה ומדויק למה שמחכה לך, אוקיי? אז אם אתה הולך להתאמן, אם אתה הולך לגיבוש על מדים, למה זה על מדים? כי זה הרבה יותר קשה. כי זה הרבה יותר קשה, זה משפשף, זה לא נוח, זה לא נעים. אם אתה עם נשק, זה לא נוח, זה לא נעים, זה דופק לך. אם אתה עם משקל, לכן אם אתם רוצים להתכונן לגיבושים, רייש וכל האחרים, לחכות אחד לאחד את מה שמחכה לך. אם אלה התנאים שמחכים לכם, על זה אתם מתאמנים, בחלק האחרון של האימונים לפני הגיבוש, כן? 4-5 שבועות לפני, לא שנה לפני. כי אז אתם פוגעים ביכולת, בבניית יכולת הבסיס שלכם. אז תשימו לב טוב, חבר'ה. הסיבה שאנחנו מתאמנים, ואני מנחה את החניכים, להתאמן היא על מדים. אגב, זה כבר 33 שנה, אנחנו עושים איזה 30, כן, 33 שנה מתוך, בשנה השלישית אני חושב הכנסנו את זה. תחשבו, 1989, כן. זו השנה השלישית. לכן, אם אתם רוצים להצליח במשהו ספציפית, אבל אתם יודעים את זה הרי. אם יש לכם בחינה בהיסטוריה, על מלחמת העולם הראשונה, אתם לא לומדים מלחמת העולם השנייה או תולדות הציונות, נכון? אתם מתמקדים. ואם במלחמת העולם השנייה יש לכם על מה שהיה באירופה, אתם לא לומדים על רומל באפריקה, נכון? על הקרבות שלו במצרים, באל אלומנין. לא רלוונטי. תהיו מדויקים, תהיו ספציפיים, ומעל הכל תהיו בידיים של איש מקצוע. ואני הולך לעשות סרטון בעניין הזה, כי אני בזמן האחרון שומע יותר מדי דברים שמטריפים אותי בעניין הזה. אז מי שמכם עדיין לא עשה סאבסקרייב, קדימה לעשות, מי שרוצה להתכונן כמו שצריך, מדויק. מדויק זה מה שמחכה לכם, אבל בידיים של איש מקצוע, אל תעשו דברים על דעת עצמכם, כי אתם לא יודעים ואתם יכולים להזיק. אז שיהיה לכם בהצלחה, מי שעדיין לא עשה סאבסקרייב מוזמן, ולשתף חברים, מוזמנים גם לתת לייק, ושעוד אנשים יחשפו לסרטים האלה. להתראות.